שישה שבוז'ור, נוקים 269. אנחנו עושים פה מיצג על פולחן הבשר האלים והברוטלי. המטרה היא להראות את כל המסכת הדם וההתעללות שקורית לפני הסעודה החגיגית ומתורבדת כביכול, על ידי שימוש בדם שלנו עצמנו. בעצם הדם שלנו יהיה הרוטב שמכיל את המנה. אני חושב שיש הרבה אנשים בעולם שמבינים שאי אפשר להמשיך ככה להתייחס לבעלי חיים. הכאב שאנחנו מרגישים כשאנחנו רואים את הזוועות שקורות שם, כשכל החשיפות המטורפות האלה מזוגלובק, מתנובה וכאלו מתרחשות, הם דברים שקורים בכל העולם, בכל העולם מתחילים להתעורר לגבי הזוועות האלו, וזה מראה לך כאילו כמה שאנשים צמאים למאבק אמיתי בהתעללות בבעלי חיים. אני חושב שבעיקרון הדרך שלנו שבה אנחנו תוקפים ישירות את הזוועות האלו, אנחנו לא מתנצלים, אנחנו לא מחפשים לעשות איזשהו מסע ומתן איך להתעלל בצורה יותר הומנית. אנחנו אומרים שלבעלי חיים יש זכות לגוף שלהם עצמם, ולנו אין זכות לקחת את הזכויות שלהם. ואנשים מאוד מזדהים עם הדבר הזה, מזדהים עם זה שאנחנו לא פוליטיקאים, שאנחנו לא מתייפיפים, שאנחנו אומרים את האמת בפנים, ואנשים מתחברים להגישה הזאת, אני חושב. אנחנו מאוד משקיעים גם בפעילות שלנו, במצגים שלנו, כפי שאתה רואה. המצג הזה הוא אחד המצבים המורכבים שהכנו עד היום. ה-21 למרץ בעצם הוא יום בינלאומי של האום, שאומר מלחמה בגזענות, אפליה על רקע גזעני. ומבחינתנו, כאילו, אנחנו רואים את הקשר הישיר בין הגזענות כלפי בני אדם ובין גזענות כלפי בעלי חיים, מה שנקרא סוגנות. זה אפליה על רקע של סוג של מין ביולוגי. ואנחנו מנסים לקרוא תיגר לגישה הזאת שמסתכלת על בעלי חיים כנחותים עם בני אדם.